אנחנו אומרים עכשיו שבוע טוב לשר הביטחון נפתלי בנט, שבוע טוב לך. שבוע טוב. תראה, אני רוצה להתחיל איתכם הסיפורים והתמונות הקשות שמגיעות מבתי האבות. שמענו כל השבוע הזה שמשרד הבריאות אומר, אנחנו מתחננים למשרד הביטחון שיעזור לנו לפיקוד העורף שייכנס, וזה לא קורה, ויקרה רק מחר בבוקר. איפה זה נתקע? למה העיכוב? לא, כרגע האחריות על בתי אבות ומוסדות גריאטריים הם על משרד הבריאות, כפי שראש הממשלה הכריע. עם זאת, אנחנו מעניקים עזרה בכוח אדם, בהיקפים עצומים. אנחנו נטלנו אחריות על הזנת 200,000 קשישים ברשויות. אנחנו עושים את זה בצורה יוצאת מן הכלל. חיילי צה"ל, פיקוד העורף, בכל רחבי הארץ עושים את זה. השבוע נטלנו אחריות גם על 300 מקבצי דיור של קשישים של משרד העלייה והקליטה ומשרד הרווחה. אבל עד לרגע הנוכחי, ראש הממשלה עוד לא הטיל את בתי אבות או את המוסדות הגריאטריים על משרד הביטחון. בכל מקרה, אנחנו לא מחכים, נעזור בכל דבר שצריך. צהל ומשרד הביטחון מגויסים כולם כדי לעזור לעם ישראל לנצח את הקורונה. תראה, אנחנו מדברים הרבה איתך על בדיקות, דיווח יואב אבן בפתח המהדורה על זה שיש ירידה משמעותית, בעצם מאוד רחוקים מהיעד. ניסיתי לברר איפה זה עומד, פניתי ואמרו לי, הבעיה היא בכלל במשרד הביטחון, אתם אחראים על הרכש, אתם לא הבאתם את המטושים, אתם לא הבאתם את החלקים, אז למה אתם מלינים שאין בדיקות? אנחנו לא מלינים על כלום. אני חושב שאם רוצים שמערך הבדיקות יצליח, צריך להעביר את זה מיד. היה צריך לפני חודש להעביר את זה לצה"ל, למערכת הביטחון, כי זה שרשרת לוגיסטית ענקית. זה לא עניין של מטוש או עניין של ריאגנטים, זה הרבה יותר מורכב. התוכנית שלי מדובר על לגייס גם חברות פרטיות, חברות הייטק וכאלה שתקועות כבר חודש בצנרת. ככה או ככה, אני יודע שגם משרד הבריאות עושה את כל המאמצים, גם משרד הביטחון, גם חמל הרכש בראשות המוסד. כולנו מנסים לעזור, אבל אני כן מוכרח לומר שאם רוצים שנוכל להתמודד ולפתוח את כלכלת ישראל מחדש, צריך כמה שיותר מהר להעביר את כל האחריות מאלף עד תף לניהול משבר הקורונה לצה"ל ומערכת הביטחון. אנחנו במלחמה. אנחנו במלחמה ביולוגית קשה מול הטבע, אבל זאת מלחמה עם לוגיסטיות עצומות, עם מיליון זקנים במדינת ישראל, ובהחלט צריך את התרומה של משרד הבריאות להתוות מדיניות. Okay. משרד הבריאות הוא גוף מדיניות ורגולטור, אבל הוא לא גוף ביצוע. זה כמו שלא ניתן לגיאולוג לנהל מערכה. כן, אז אתה אומר בעצם, השר נפתלי בנט, אתה אומר רעידות אדמה, ככה לא נעשה את זה גם פה. אתה אומר שזה בעצם התנאי ליציאה. תראי, אני לא מחכה. ככה או ככה, כל עוד האחריות הכוללת על משרד הבריאות, אנחנו לא מחכים. צה"ל כבר הקים לפני חודש את המוקד 104 שמקבל 20,000 ביום שיחות. צה"ל מטפל ב-200,000 זקנים ביום. צה"ל כבר נמצא בבני ברק מזה שבוע. צה"ל נמצא במוקד הבדיקות, במוקד בכל החזיתות. אנחנו נעזור, ניכנס תחת האלונקה. את שואלת אותי, מה הלקח הגדול ביותר בכל המדינות? זה למנות בן אדם אחד שהוא מנהל את האירוע. יש את ראש הממשלה שמתווה מדיניות, ברור, יחד עם משרד הבריאות. בסוף אנחנו במלחמה, מלחמה גדולה שכמוה לא הכרנו, וצהל ומשרד הביטחון יודעים את העבודה, אבל גם בלי זה אנחנו נרתמים, לא מחכים. אז זהו, אז בעניין הזה אני רק רוצה בקצרה שאלה פוליטית, כי בסוף יש סיכוי שאתה לא תהיה האדם הזה שיוביל את ישראל מחוץ למערכה בעניין של תיק הביטחון, לא בטוח שתהיה שם, והצלחת לבלבל אותנו, כי רק השבוע יצאה הודעה מטעם ימינה שאומרת שאם לא יתיישרו לקו שלכם, אתם תפעלו על חוקים נגד שחיתות. זאת אומרת, אם לא תהיו בממשלה, אז תעביר חוקים נגד שחיתות? קודם כל, הדעה שלי והעמדה שלי בנוגע להעברת הסמכות למשרד הביטחון, זה לא קשור אליי. גם אם אני לא אהיה פה עוד 4 ימים, זה עדיין הדבר הנכון. כן, בסדר, אני מנסה לשאול את השאלה הפוליטית. עדיין זה נכון. ולכן, שנייה, אני כן רוצה לגעת בזה. זה לא עניין של טריטוריה. לא, אבל השר בנט, זה ברור, ואני רוצה... לא גדלתי וחלמתי לערוך בדיקות. לגבי השאלה שלך, לגבי שאלתך, אנחנו תמיד
בכל המצבים, פועלים נגד שחיתות, רגולציה שמולידה משחיתות, אבל יש לנו גם עוד נקודות חשובות, חשוב לנו ריבונות, חשוב לנו שמערכת המשפט לא תהיה בידיים שנוגדות ב-180 מעלות את כל מה שאנחנו מאמינים. לכן אמרתי לראש הממשלה ביום שישי, הוא יחליט על מבנה הממשלה, הוא יחליט על מהות הממשלה, על קווי היסוד, על התפקיד שלנו בממשלה. נראה את המכלול. אם זו ספינה שנוסעת לכיוון שאנחנו מאמינים בה, ניכנס. ואם לא, לא ניכנס. אז אני רושמת שזה לא עניין של תיקים. אני נולדתי שר. כן, זה אמרת, אתה אומר שזה לא עניין של תיקים, זה קווי יסוד. לפני שאנחנו מסיימים, אתה בטח מודע לסערה סביב שר הבריאות ליצמן. מבחינתך, ראוי שהוא ימשיך בתפקידו? אני לא נותן ציונים לאף אחד, אני רק אגיד דבר אחד. הסיבה שמדינת ישראל, למרות שאחוז התחלואה בה הוא גבוה אפילו קצת יותר מהממוצע, אבל יש כל כך מעט מתים ביחס לאחוז התחלואה, זה בזכות זה שהציבור הישראלי לפני בערך שבועיים וחצי הבין שהקורונה היא קטלנית לזקנים, כן. לאוכלוסייה בוגרת. אני שאלתי אותך על שר ליצמן, לא על הציבור הישראלי. ערבות הדדית מדהימה. לא, לא, אז אמרתי, אני לא מתכוון את הציונים שם, אני רק אומר את הדבר האחרון, שנייה, ודנה זה הדבר הכי חשוב. עוד המון שנים אחרי שהקורונה תהיה מאחורינו, יזכרו את הגדולה, את הערבות ההדדית של תנועות נוער, של חיילי צה"ל, כן. של סיירת מטכ"ל וגולני וצנחנים ומתנדבים והרופאים והאחיות שהם החזית, כולנו פה ביחד. גם בר סימן טוב, גם ליצמן, גם נתניהו, גם אני, גם כל עם ישראל, כולנו ביחד, בעזרת השם, ננצח את קורונה. תודה רבה לך, שר הביטחון נפתלי בנט, והזכרת את משה.